שלום, בסרטון זה נראה איך מכינים תפוחי אדמה ועוף אפויים בתנור. זה מתכון שהוא ממש קל להכנה, כל מה שצריך בסך הכל זמן. מה שצריך למתכון זה תפוחי אדמה קטנים מהזן האדום, עם הקליפה אדומה. אם אין, אז אפשר להשתמש בתפוחי אדמה גדולים ומכל סוג אחר, אבל חשוב לחתוך אותם לחתיכות קטנות. לא צריך לבשל אותם לפני. מה עוד צריך? צריך גם מספר שיני שום בצלצלים קטנים ושניים שלושה גזרים למי שאוהב, למי שזה טעים לו. אז דבר ראשון, אנחנו נמלא את הכלי שבו אנחנו הולכים לשמש בתפוחי האדמה, בכדי שנקבל עומדן של כמויות. אנחנו לא רוצים שלנו פחות מדי תפוחי אדמה או יותר מדי תפוחי אדמה. אז אני בעצם מקלף את תפוחי האדמה ושם בכלי ומעריך עד שכל הקרקעית שלו בעצם תתמלא. לאחר מכן מוסיפים את הגזרים, את השום, ומקבלים עומדן של כמויות. לאחר שהוספתם את הכל, אפשר בעצם להתחיל לבשל. קודם כל, לוקחים את השוקי עוף, ומורידים את האור. כן, אני יודע, יש אנשים חושבים שזה יצא יבש מדי, אבל אני חושב שזה יצא הרבה יותר טעים, והעוף עצמו מקבל יותר טעמים לפי דעתי. כי תבלינים לא באמת חודרים את האור. אז מוציאים את האור מהעוף, עד שמקבלים שוקיים נקיים, שוקי עוף נקיים. מתגנים אותם קלות בכלי עצמו, על האש, על הגז, או על קירה עם אינדוקציה אם יש לכם. לאחר מכן מוסיפים את תפוחי האדמה, את השום, את הפצלים, ומוסיפים גם תבלינים. כאן השתמשתי בפפריקה מתוקה, מלח, פלפל שחור, אורגנו, מערבבים את הכל. חשוב מאוד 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 לערבב. עד שזה יקבל איזשהו מראה אחיד יחסית. לאחר מכן מכניסים לתנור למספר, נקרא לזה עוד פעם, זה לא לפי עומדה, פשוט כל הזמן חשוב להקפיד ולהסתכל על זה. אני השתמשתי כאן בכלי סגור, כך שרוב הנוזלים בעצם נשארים בפנים, וקצת עדים בורחים מהחורים שיש למעלה. זה היה בערך, אני מניח, כמו שעה וחצי בתנור, כמעט שעתיים. בתוצאה פשוט חבל הזמן, זה ממש ממש טעים. גם תפוחי האדמה טעימים, גם העוף טעים, גם הגזר טעים. תוצאה מאוד נחמדה. שיהיה בתיאבון, אני ממליץ על המתכון הזה. נתראה בסרטון הבא, תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ. תודה.